איפה? מה זה? מה זה? מה? הנה, הדלקתי אותה. מה זה? טליבן, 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 עלק מי זה, נתפוס אותו, עלק איפה הוא. עצבים, אל תיגעו לה בבית. תגיעי בזה, אני אקרא את זה. אני מדליק אותה. עמותות בדרך קבלן עבור התלמידים, מורים לכל דבר, אבל בהשוואה לעמיתיהם הם מורים סוציאליים ראויים, שבתון, הם משכורים בחופש הגדול, שיחס מזה זה מהמעסיק. טליבן, טליבן, טליבן. יום הולדת שמח, יום הולדת שמח. הנה נלה שולחת יום הולדת שמח, נלה עצבית. עכשיו קרבות, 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 קרבות. יאללה, נגמר.